ובכן, זוהי מכונת קפה של חברת מקיטה דגם DCM 501. דגם שמקבל סוללות של 10.8 ו-12 וולט, 14.4 ו-18 וולט. יש לנו שני ראשים למילוי. ראש אחד שמיועד למילוי של קפה טחון, אספרסו וכל מה שתרצו, וראש אחד לפדים. אתם מכניסים את הפד ושמים אותו לחלק הזה של המכונה. גם פה, את הקפה טחון לחלק הזה של המכונה. ויחד איתו מגיע הכוס של המקיטה. ההפעלה שלו, פה. מכל המים, אתם מכניסים אותו לחלק הזה. יש לנו פה כפית למילוי הקפה. ופשוט נהנים מקפה טחון בבוקר, בעבודה. ללא צורך לחיבור לקבל חשמל.